אני אבי חסירה. הבת של אברהם נזר. נכון. כן, אחצה נחלקת, יאוזין על ארץ ישראל. לא השלימתי. רגע, ומי היא? מי היא? הבת של מי היא? נכון. אני זוכרת אותו. אני זוכרת אותו. כן. כן. אז כאן הוא אבוק. כן. כן. בטח. נערפו. כן. תהיה בריאה. מייר נזר צעפו איתן להרחמו. דריש. מייר נזר דריש. כן. יעקב לחייני. לא. לא יעקב לחייני. נכון. שוי, לא הרבה. אני, בזמן שאנחנו רוצים לעלות לארץ, הלכתי למדלת. מה כאן שעדנו שוער, בסוף. אז משינה נצורו. זה שלום, הוא כאן לגזינה דבד יזית, מה תרסמשי? קרא דאר הוא ועתני וחד לביתי. מידלתי. איווה גלשנה הנק. גלש הנק מן חנוכה חצה לפיסח. ופיסח משית למקנש. מואליה כאנו הנק. תודה רבה. אשכון צעפת מידלתי. אברהם ומרימה. מרימה. כן. משפחה דיאלה סיטריץ. כן. בלעי נערה עד 120. גם אני עכשיו מבוגרת. תודה רבה. גם לך. תודה. רגע, ומי היא? מי היא? אשכון צעק. מי ההורים שלה? אשכון הומה להור... אשכון להורים דיאלת. כן? הוא עמדי מושיע בחסיר, אבל הוא פגרמה. נערפו גר פגרמה. הוא עמל משפחה דיינה. לא, אני מלחק תשאליהו. אמא שלו... אשתו, אמא שלו אחותי לבא. היא. לא. לא. כדאי.
هي زيو كل قابل هي كل يعني شيء مدبرت إما بات لو إما إما أيوة نعرف مو... نعرف بناتها نعرف بناتها وريشو ما نعكرش عليها أبال بناتها نعرفهم إيه ناخون ناخون ريشو ريشو أيوة دوك أني زخر تودا ربا لو ولا كانوا كانوا هذا بلامبو ويران سلام سلام وبركة إيوا هادو هما ديما أيتو الريشة حتى أنا كناكل عليهم تودا ربا أبا بغيت تدبر إيتا كاع لا هي مش أموال اللي بتخرج أشكون هما خواتات؟ لا أحسن ما ناكلش عليهم كانوا مجوجين مع ناكلوا لما يتوريشوا كنا ناكلوا لما يتوريشوا عندهم بنات وريشوا كاين يا فين إلا تعقل هي على كرهنا كانوا ساكنين حدا المحكمة يهودا هذا بنيتا ناخذ ناخذ لو الجملة يا العيش مشروع بروتي هكذا استقر ايوا هادو هادو تنعرفوهم نسخن صغيرات نتكلم مع البنات ديالهم انت بعد هذا الناس كبيرة تغدى ربا شي طيب ريا كلها كبهو تيلي بكر قام لاخر تزميني وقام لاي لا تأيي لاخر تخلي صاعدة شي ميبودون شي ايه نولدون يقولون اشكون هو؟ ايما شل خادر مرطوف لي مع ليبودين מירושלים. מה נעפוש? אם גם אבו חצר היה ילידת בורה. אתה מצלם אותה? לא. אבל אתה עשתה מה שנקרא פרסום מרחוק. לא, נחלתי להם לדבר, ואז אמרתי, רגע, אני אסריט את זה, אפילו רק לשלוח לו. לא. ראשון קלט עליה. צנצל, מבוגרת, נפטרה. צנצל מבוגרת, נפטרה. מה זה? כן? חלו לכם לחיה על עסקם. לא בטח נפטרה, תשאר לך עכשיו. אבא של שלום. היא נשואה לבן אישו. כן. הוואנה. תבין, אני רוצה לדבר איתך. איזה קצת? אני רוצה לשאול אותך, אתה בטח מכיר אנשים. לך מי. להתראות. שלום, שלום גברת. רגע, רחמה, זה היא דיברה איתך כל הזמן או שהיא נתנה לך את הבת שלה לדבר איתך? היא דיברה איתך כל הזמן? היא בעצמה דיברה איתי. מי זאת? קצה כל הלגרם? שלומו צ'יילי. שמואל. צ'יילי, אף נשו צ'יילי, אלקיל במסרי. אבל מי זאת? אוחדה מנוירה. אה,
חליפה לפני הרי, כאן צ'רסינק, לא? אבל ידידת גורמה. כן. איפה יצאת? בירושלים. מחנה יהודה, מעל השוק. מחנה יהודה. והבן שלי, חבר. הוא קלט לו יותר מעיה. זה קלט לו חסץ עד מעיה. הוא אומר, זר כאן פרריש. כאן צעמדו לו. כאן עפו. כאן פי אבני מלטלע לישראל, יאק. כן, פי אבני, הוא כאן ישו. כאן תלו לנגריה, הוא כאן ישו בשעון. כאן ישו בשעונים. אני הייתי קטן, אבל הייתי הולך לריש. מה זה נזר? נזר זה נזריש? לא, נזר זה נגר. נגר. יעקב לחייני, כן, לא קשור למשפחת נזר. בלי רגילה. נגר. מה את רוצה לעשות? מה אני אעשה? אשתי החמה, מה כן. מה רצית לעשות? נתלימה. למה? אי. כן. ורוצים לשתי החמה? צעק לה לגרמה. כאנו שקנים... רוצים שתי החמה בחום הזה? כאנו שקנים כאו מקרב לשוק ולחלילה. לדיק למחכם עדי כאן צנק. סבתאי? אי. סבתאי? אתה. כן, גם אנחנו, כן. קצר פשיוח נמידלת שמשפחה פמידלת הדוקן עפום אלא הוא לסכן נזיר נום פל מלח ומרגנו פל שוק על לחוון שלה דיקי שובול בלעי וכן דיקי שובול כאילו אחדות כאילו זכינו לעלות לארץ. אבא, אבא, תשאל אותה גם על בעלה. בעלה משפחת בנישו מארפוד. אולי הוא קשור לבנישו של ריש. תודה גם לך. אמר לי הבן, הוא אמר משפחה של... של בעלה זיכרונה לברכה. לא, אבל אבא שלך בנישו. לא אבא שלה, בעלה. בעלך, בנישו. היו משפחות בנישו גרמה. זאת? וריש. כן, אבל גם פגרמה קנו לצער עבד לי. יעשי לך סוכר. הוא יעשה לי קצת. כן, אני כאן סגר, כאן איזה לגרמה, כאן שיון בו שלו איתו. זכינו, אה? גרמיה בעלה, כאותריקה. היא עזבה קטנה, היא עזבה שנתיים. הפקנה מנהד למגפה. מיכאל של בידוד. מי? מיכאל. אה, כן? כן, דוק לתלוחות. היא באה בעמדה שם, לא נכניס. כאן דקסה, מרוק מכן עליה מן מרוק. הלגחתן חוי מכה, עצה וטלע מנוערן. משפחת ממן, כאנו פרמלי. واحد الولد ديالو صغير كرا معايا. هذا بابا دودو شعاو بو لبي ودا شطريت. ياك. بابيتو. دي كان فاكادير داي راه. لا لا لا. هذا سبب هذا ولدو ابو اليوم يصبح ما توصى سكر ما لا انا انا يدا سكر ها انا حتي شطوح ما مش مشرارة و كانوا في مشرارة مشبحه ديالنا شتريت يمكن موشي موشي شتريت كان ابن شلو تحطين هكا قيمه احيانيت شلو
פה בירושלים. ראי משהו קסיר רק. היה כאן הכל איתנו חוש להר המשינה. על גבול הנק, על הרמין הנק. היא הייתה גרה שם, היא הייתה גרה שם. כן. היא? יחיה. שצייך היה כן. יחיה. מרת שחק סלימן. הם היו גרים בירושלים. בנצחלצ'י. עד כל משפחה דרשמעת. איך קוראים לשכונה הזו מול הכותל? היוקרתית הזאת, מול השארצי, מול שארצי, מול שער דוד, מול מגדל דוד. איך? השכונה... לא, מתחת למטה יותר, שזה פונה למגדל דוד, יורד לעמק הזה. שטיחי. יש שם שכונת יוקרה כזאת, של בתי מדורגים. מול החניון הגדול הזה שיש. גם לה. ממילה. הנה, את רואה, הנה, הילדים שלנו. הם היו גרים שם, זה היה גבול הירדני, היו יורים עליהם צלפים. והתברר שאנחנו... הם בבית אוזמן, בבית אוזמן. אז הם נטשו את הבתים ועברו לשוק. זה אמר בישחת המחשרה, כדי משאיר. ולימים נהייתה השכונה הכי יוקרתית. תהיו בריאה. יש שם את בית אוזמן, אתה מכיר את הבית הזה? תהיו בריאה, תשכן. הבודד ההוא, שיש לו חניית. מאוד יפה, והוא היה... טובים, כל טוב. אנחנו אומרים, חוטף הכי גדול מהירדנים. ואז עכשיו יש... עכשיו זה מוזיאון. חוטף יריות כאילו. עכשיו זה מוזיאון. כמה... שלמה? כמה...